גמר תחרות עוגת הגבינה של ישראל בחסות ישראל היום נערך בשבוע שעבר במוזיאון ארץ ישראל בתל אביב. לגמר עלו 20 עופות ועופים מכל רחבי הארץ, אשר הציגו את עוגת הגבינה שלהם. את אוהבת לבשל? כן, מאוד. מה החברים אומרים על, על התחביב שלך? את האמת כולם מופתעים, כי זה כאילו מיוחד, זה לא משהו שכולם בדרך כלל... תחביב של כולם, זה כאילו מיוחד. אז שווה להיות חבר שלך בעצם. כן. בחבר השופטים היו מאיה דרין, הילה אלפרט ומיקי שמו. כל העוגות שהוצגו היו טעימות, אולם במקום הראשון זכתה העוגה של דנה מזור מרמת גן, אשר שילבה חלווה, פיסטוקים ומי ורדים בעוגת הגבינה שלה. קודם כל, מה שהפליט אותנו זה השילוב של הטעמים שהם מאוד ישראלים בעינינו. לקחת את זה לעוגת גבינה שלו זה משהו שהוא לא שגרתי. הדבר הזה מאוד משחק בינינו, גם העמוד לטעמים. דנה, מזל טוב, זכית מקום ראשון, איזה כיף. ממש מתרגשת. איך את מרגישה? נרגשת מאוד. זו הייתה הפתעה? כן, הייתה הפתעה אחרי שראיתי פה, כשהכנתי אותה בבית אמרתי זו גם מנצחת, אבל כשבאתי לפה וראיתי את כל העוגות וכל האנשים וכל ההגשות, אמרתי נו, טוב, אולי בכל זאת יאהבו את שילוב הטעמים וכנראה שכן שאהבו אותו. אבל אני באותה נשימה אומר שהפתענו מאוד מההשקעה, מהיצירתיות, מהחדוות יצירה שלכם, וזה עשה לנו מאוד מאוד טוב, אנחנו לקראת חג שקרב רובה, ואני באותה הזדמנות רוצה לומר שוב תודה ענקית לכולכם שבאתם. ושיהיה חג שמח ובטוח מתוק לכולנו, בהצלחה, תודה. שיהיה לכולנו חג שבועות שמח.